ברשות כבוד ידיד נפשי, הגאון הגדול רבי אהרון זכאי שליט"א, שהוא מקים עולה של תורה, שוקד על התורה הקדושה, מקים עולה של תורה גם בתלמידים וגם בספרים הנפלאים שלו שמקיפים ממש את כל מקצועות היהדות. אני רוצה שתדעו רבותיי, אחד הדברים, התוצאות להרבצת התורה של אבא, הריני כפרת משכבו, זה הרב אהרון זכאי. האבא שלו, רבי שמואל זכאי, היה מראשוני התלמידים של אבא, אני חושב לפני אולי 60 שנה, אולי אפילו יותר. 75 שנה, יכול להיות, כן, כן, לפני הרבה שנים. הוא היה מהוותיקים ביותר ומהמוצלחים ביותר. גם האבא שלו, הסבא שלי גם היה רבי יצחק. כן, כן, לא הכרתי. כן, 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 היה לומד אצל אבא והוא היה בקיא, הוא עדיין, רבי שמואל זכאי עד היום, בקיא גדול בהלכה מתוך אלפים של שיעורים שהוא שמע מפי אבא, ובדרך הזאת הוא חינך את הילדים, ולא לחינם הוא זכה שיש לו בן כזה שמאיר עיני ישראל בתורה, מזכה את הרבים. יהי רצון שיזכה כבוד הגאון הרב אהרון זכאי להמשיך להפיץ מעיינותיו חוצה, להגדיל תורה ולהדירה מתוך בריאות איתנה, אריכות ימים ושנים, אמן כן יהי רצון. רבותיי, עכשיו אני רוצה לדבר בענייני בישול בשבת. אני הוצאתי לאחרונה 2 כרכים בעניין אמירה לגוי. עכשיו אני עובד על סימן שי"ח. אני חושב שיהיה מסימן שי"ח לבדו כרך אחד גדול, כי יש בזה המון פרטי דינים. זה הלכות קשות ומסובכות מאוד, הלכות בישול בשבת. אני רוצה קודם כל לעמוד על נקודות שגם אנשים שיודעים הלכה לפעמים לא שמים לב לדברים הללו. למשל, קירוב בישול. קירוב בישול. זאת אומרת כך, נתאר לעצמנו, בן אדם יש לו תבשיל כדת וכדין, הוא לא עשה חס ושלום שום איסור, הוא שם אותו על הפלטה מערב שבת, ויביע עומר מתיר בכל מצב לשים אוכל על פלטה, שזה נקרא גרופה וכתומה בוודאי, הוא מקל בזה. הוא שם את האוכל על הפלטה. אבל יש לנו דין שלא רק מבשל חייב מן התורה, גם מי שמקרב בישול, זאת אומרת, נגיד יש אוכל שב8 בבוקר יהיה מבושל לגמרי, והבן אדם עשה איזו פעולה שבמקום ב8 בבוקר, ב6 בבוקר או ב7 בבוקר זה יהיה מבושל, או אפילו כמה דקות לפני 8, הוא זירז את הבישול, חייב מן התורה, זה מבשל ממש. כך כותב הרמב"ן במסכת שבת, דף י"ח, הרמב"ן, הרשב"א, הריטב"א, הר"ן, המאירי, כולם כותבים לגבי מגיס, גם הראש כותב כך, לגבי מגיס, מה הבעיה באדם שמגיס? מה זה מגיס? מי שלוקח ומערבב את האוכל, אם הוא לא מבושל כל צורכו, אז הוא חייב משום מבשל. זה גמרא מפורשת שהמגיס חייב משום מבשל, חייב. אז הם מסבירים למה חייב, מכיוון שבזה שהוא הופך את האוכל מלמטה למעלה ומלמעלה למטה, בסופו של דבר חלק מהאוכל הוא מזרז את הבישול שלו, ולכן חייב משום מבשל. זאת אומרת שאם האוכל לא מבושל כל צורכו, אז זה לא משנה אם הוא נמצא על האש או על הפלטה.
גם אוכל שעל הפלטה, הרי אחרי שעה, שעתיים, בוודאי שהוא מתחמם מאוד מאוד. בוודאי שהוא מגיע, אפילו פחות מזה, הוא מגיע לשיעור חום שהיה צולדת בו. מה שמותר לנו על פלטה בשבת להחזיר, זה אוכל מבושל כל צורכו. אבל אם זה לא מבושל כל צורכו, לא רק שאסור להחזיר על הפלטה, גם אם הוא כבר מונח על הפלטה, והאדם רק מערבב, או אפילו מוציא, הוא חייב משום מבשל. יש בישיבות, יש הרבה בחורים שאוהבים לאכול צ'ונט, יפה מאוד, למה לא? לבריאות. והנה יש כאלו שרוצים בליל שבת לאכול צ'ונט. אחרי שגומרים את האוכל, אחרי הכל, הם יושבים ברוך השם ולומדים, ואז בחצות הלילה הם רוצים לאכול קצת צ'ונט. עכשיו באמת פה צריך להיזהר. לפעמים בצ'ונט יש חתיכות בשר ששמו אותם סמוך לכניסת השבת. יכול מאוד להיות שאם הפלטה או האש המכוסה לא מחממת, החום שלה הוא לא גדול, יכול להיות מצב שזה עדיין לא מבושל כל צורכו. ואם יש רק חלק מהתבשיל, צריך לשים לב רבותיי, לא צריך שזה יהיה אסור רק כשכל התבשיל לא מבושל. אפילו אם יש חתיכה אחת של בשר לא מבושלת, אסור אפילו להוציא, לא רק להגיס. ולא מבושל כל צורכו, אסור אפילו להוציא. אז ממילא ברגע שהוא מוציא, הוא מערבב קצת, הוא מזיז את החתיכת בשר הזאת, והוא גרם לקרב את הבישול שלה, חייב מן התורה. אותו הדבר, דוגמה נוספת אני אתן לכם. אדם, יש לו נגיד בבית שלו, אשתו הכינה חמין מצוין, היא שמה בשר בפנים, סמוך לכניסת השבת, הבשר לא מבושל. והנה האיש הזה הגיע מבית הכנסת, לפני הקידוש, הוא רוצה לדחוף את האף שלו לתוך החמין, לראות איך החמין מתקדם. הוא אוהב חמין. אז הוא פותח את הסיר, מוציא את המכסה, ומסתכל, הכל בסדר, הוא חוזר ומכסה אותו. הכיסוי הזה חייב מישהו מבשל. זה בישול דאורייתא. למה? מכיוון שהבשר שנמצא בתוך החמין, הוא עדיין לא מבושל כל צורכו. עכשיו הסיר הזה כבר מגולה, הוא חוזר ומכסה אותו, בכיסוי הזה הוא גורם למהר את הבישול. כך כותב המאירי בפירוש, שמי שמכסה קדרה שיש בה תבשיל שלא מבושל, חייב מישהו מבשל. המאירי כותב בפירוש שזה איסור מהתורה. כך כותב גם כן רבנו יונתן מילונל. כך כותבים גם כן התוספות במסכת שבת דף מ"ח, שאם אדם מכסה את הקדרה בשבת, יש בו משום מבשל. משמעות הדברים בפשטות שזה דאורייתא גמור, איסור דאורייתא. כך כותב גם כן בספר התרומה, כך כותב הסמ"ג, כך כותב הסמ"ק, כך כותב בהגאות מימוניות. הרבה ראשונים כך פוסקים להלכה שכיסוי חייב משום מבשל. אפילו יותר מזה. למשל, אדם הכין את הפלטה, יש עליה תבשילים שחלקם מבושלים, חלקם לא מבושלים. עכשיו הוא רוצה לשמור את החום כמו שצריך. אז מה הוא עושה? הוא שם כיסוי, הוא שם מגבת או סמיכה לכסות את זה כדי לשמור את החום. עכשיו הוא עושה את זה לפני השבת, אין שום בעיה, זה מותר בהחלט. אבל יש לנו דין, מותר להחליף את הכיסוי. הוא רוצה, המגבת הזאת דקה מדי, הוא רוצה לשים מגבת עבה. או הוא רוצה להוסיף עוד 5 מגבות, כמה שהוא רוצה, אין בעיה. כיוון שזה כבר היה מכוסה, כל מה שנמצא בפנים מותר להוסיף. אבל כל זה בתנאי שכל האוכל מבושל לגמרי. אם חלק מהאוכל לא מבושל לגמרי, אפילו אם יש בו רק חתיכת בשר, כמו שאמרתי, שהיא לא מבושלת, הוא מוסיף כיסוי, אז החום נשמר יותר, הוא זירז את הבישול. קירוב בישול, איסור מן התורה.
ואני אומר לכם יותר מזה רבותיי, לא מצינו שום אחד מהראשונים שלא יכתוב, זאת אומרת שיכתוב להפך, שקירוב בישול לא יהיה אסור מהתורה. אין דבר כזה. הראשונים כפי שהזכרתי, חלק מהם כותבים את זה לגבי מגיס, וחלק מהם כותבים את זה לגבי כיסוי. כן? יש מהם שלא הזכירו בפירוש שזה אסור מהתורה, חלק מהם, רובם, כמעט כולם, כותבים בפירוש שזה משום מבשל, שזה דאורייתא. המאירי כותב ככה בפירוש, רבנו נתן מילונל כותב בפירוש. אמנם יש בחידושי הריטווה במסכת שבועות, הוא כותב שאפשר שחייב משום מבשל. מעתיק אותו הגאון רבי עקיבא איגר בתחילת סימן שי"ח. וזה תמוה, מה זה אפשר? הריטווה עצמו, בחידושי הריטווה שנתפסו מחדש על מסכת שבת, דף י"ח, כותב בפירוש שהמגיס חייב משום מבשל, משום קירוב בישול. זה בפשטות. גם במסכת עבודה זרה כותב ככה בפירוש הריטווה, שחייב משום מבשל. יש שרוצים ליישב, הגאון הרב שלמה זלמן אוירבך מנסה ליישב, והאגלטל מנסה ליישב, בשו"ת הר צבי נשאר בצריך עיון על דברי הריטווה. וכן עוד כמה פוסקי הדורות האחרונים תמהים מאוד על מה שמביא רבי עקיבא איגר בשם הריטווה, אבל גם הריטווה שמה הוא כותב לשון אפשר. והוא בעצמו בשני מקומות אחרים, וכפי שאמרתי גם כל הראשונים, כותבים שחייב משום מבשל. אני אתן לכם רבותיי דוגמה נוספת. שמים כמה סירים על הפלטה. עכשיו הפלטה, יש הרבה אנשים שהפלטה שלהם לא בכל המקומות החום הוא שווה. מקום אחד קצת יותר חם, מקום אחד קצת פחות חם. או יש כאלה שלא שמים פלטה, אלא לוקחים איזה פח ושמים על הגז, אש מכוסה. זה הדין בדיוק כמו פלטה. עכשיו גם שמה, אם אתה נוגע במקום תחת הלהבה, מעל הלהבה, איפה שהלהבה נמצאת, זה חם מאוד. מקום שהלהבה לא נמצאת, זה לא כל כך חם. אז אם האדם רוצה שהאוכל שלו בליל שבת יהיה חם, אז מה אנשים עושים? שמים את מה שהם רוצים לאכול בליל שבת במקום החם יותר. מה שבלאו הכי זה למחר בבוקר, הם שמים במקום שפחות חם. ואז, אחרי שמוציאים את האוכל של ליל שבת, מעבירים את הסיר למקום יותר חם. אם הכל מבושל לגמרי וזה רותח, אפילו לח, אין שום בעיה. מותר להעביר מפה לפה. אבל אם לא הכל מבושל, אפילו חלק קטן מהתבשיל לא מבושל כל צורכו, כמו דוגמה שנתתי, יש חתיכת של בשר לא מבושלת, ברגע שהוא מזיז את הסיר למקום יותר חם, אז הוא קרב את הבישול. עוד דוגמה נוספת, היום יש דבר חדש, אנשים במקום לשים סירים על הפלטה, לוקחים מגשים כאלו של אלומיניום, מגשים חד פעמיים. עכשיו, מה הם עושים? את האוכל של הלילה, הם שמים מגשים אחד על השני. האוכל של הלילה שמים אותו למטה, שישאר חם חם. האוכל של מחר בבוקר הוא יותר למעלה. אז נכון, בסדר, היה צולדת בו, אין שום בעיה. כשמוציאים את האוכל של ליל שבת, ממילא האוכל שהיה למעלה, עכשיו הוא מתקדם, הוא עולה בדרגה, הוא משודרג כמו שאומרים, והוא נהיה ממש על האש, זאת אומרת על הפלטה, או על אש מכוסה, לא על אש ממש, על אש מכוסה. אז אם הוא מבושל לגמרי כל האוכל, אין שום בעיה. אבל אם יש בו אפילו דבר מסוים לא מבושל לגמרי, ברגע שיוציאו את התחתון והעליון יורד יותר ללמטה, זאת אומרת שהוא נמצא עכשיו במקום שיש בו יותר חום, הוא מתבשל יותר מהר, יש כאן קירוב בישול, איסור מהתורה, ויש כאן איסור מהתורה. אמנם יש שמעירים, הגאון הרב בן ציון אבא שאול מעיר מקשה קושיה, אומר לכאורה מרן השולחן ערוך בסימן רנ"ד, שהוא מדבר על הנושא של כיסוי תבשיל לא מבושל כל צורכו, הוא לא כותב בלשון חייב או אסור מן התורה, הוא כותב צריך להיזהר. ככה הלשון של מרן, צריך להיזהר. בוודאי שזו הערה נכונה. למה מרן כתב צריך להיזהר? אבל
אנחנו צריכים להסתכל על המקור של ההלכה של מרן. מרן כותב את זה ברש נ"ד, אבל את ההלכה הזאת הוא העתיק מהטור בסימן רש נ"ז. גם הוא כותב צריך להיזהר. בבית יוסף שם מביא שהמקור של ההלכה הזאת של הטור זה מספר התרומה סמ"ק הגאות מימוניות, והם כותבים בפירוש שאם קירוב בישול הוא מבשל, שאם הוא מזרז את הבישול הרי זה מבשל. הם כותבים משמעות הדברים שלהם שזה דאורייתא. אז ודאי שמרן לא יחלוק על הדבר שהוא המקור שלו. המקור שלו זה הראשונים הללו, הוא בבית יוסף מביא אותם, את כולם, וגם התוספות כותבים ככה בפירוש שיש בו מישהו מבשל. אז לכן בוודאי שלמרות שמרן כתב לשון צריך להיזהר, אין מכאן ראיה לומר שמרן יסבור שזה לא יהיה דאורייתא. אמנם מרן חוזר על ההלכה הזאת בדיני התמנה בסימן רש נ"ז, ושם מרן כותב מפני שהוספת הכיסוי גורם למהר בישולו. מרן כותב פה מילה נוספת, גורם. וגם הרמה בסוף סימן רש נ"ט כותב מילת גורם. אז לכאורה כאן משמע שזה רק גרמה, ואנחנו כולנו יודעים שגרמה בשבת יש פוסקים שמתירים, אבל מה? ודאי שזה לא יותר מאשר דרבנן. גרמה זה דרבנן. לא תעשה כל מלאכה הוא דאסור, רק גרמה שרה, זאת אומרת זה רק מדרבנן גרמה. אבל זה גם כן אפשר ליישב את זה, כי הלשון גורם בכלל מה זה מלאכת מבשל? נחשוב בהיגיון. בורר, איך אדם עושה בורר? בידיים שלו הוא בורר אוכל מתוך פסולת. איך הוא עושה טוחן, איך הוא עושה מפרק, דש, זורה, כל המלאכות הללו עושים אותם בידיים ממש. אבל מבשל, לבן אדם אין אש בידיים שלו. הידיים שלו לא מבשלות, אלא הוא מניח את זה על גבי האש, והאש מבשלת. זה קורה לאחר זמן. אז באמת המרכבת המשנה רוצה לומר שהתורה חידשה חידוש גדול במלאכת מבשל, שהחיוב של מבשל זה גם על גרמה, ככה הוא רוצה להגיד. ואוסיף על זה, יש ספר אחד שיצא לפני 70-80 שנה, אולי 100 שנה, שו"ת זקן אהרון, רבי אהרון ולקין. הנכד שלו זה רבי חיים ולקין, המשגיח של ישיבת עטרת ישראל. הוא, רבי אהרון ולקין, היה ממנהיגי הדור בתקופה ההיא, יחד עם החפץ חיים. הוא היה הפוסק העיקרי יחד עם החפץ חיים כשהקימו את בית יעקב. מה ללמוד, מה הבנות ילמדו, איך ייראה בית יעקב, מה כן ילמדו. גמרא למשל הם התנגדו שילמדו, משנה הם התנגדו שילמדו. הם ידעו איך לנווט את הדברים שיהיה ממש על טהרת הקודש. מה שהבנות צריכות ללמוד, הן צריכות ללמוד חומש, הן צריכות ללמוד הלכות, הן צריכות לדעת מה מותר, מה אסור. הוא היה ממנהיגי הדור ממש. אז הוא בנושא הזה שלנו, בנושא של גרמה, הוא בא ואומר, מכיוון שמלאכת מבשל זה נעשה מאליו, הוא רק מניח, וזה קורה לאחר זמן, אז הוא אומר במלאכת מבשל, גם אם האדם יעשה בדרך של גרמה, זה יהיה אסור מהתורה. חידוש גדול, ככה הוא רוצה להגיד. אבל אבא, הריני כפרת משכבו, בשו"ת יביע עומר חלק ד', חלק אור החיים סימן למד, מביא את המרכבת המשנה ומביא גם את הזקן אהרון ודוחה אותם. הוא אומר, מביא בשם כמה פוסקים שזה לא נכון, שלמעשה על מה אני מחייב אותו במלאכת מבשל? על הפעולה שהוא עשה, שבידיו הוא לקח את הסיר והניח אותו על האש, זו פעולת בישול. מיד זה מתחיל להתחמם, נכון שזה לוקח זמן, אבל החיוב הוא על מתי? על הפעולה, והפעולה הוא עשה אותה במו ידיו. אז לכן זה נחשב
מעשה גמור, זה לא נחשב לגרמה. כך כותב החזון איש, כך מסביר החזון איש, כך מסביר בשו"ת הר צבי, בשו"ת ארץ צבי, כך כותב, קדם אותם כבר בשו"ת זרע האמת, ככה הוא מסביר, שזה נחשב מעשה בידיים. אמנם, אם אדם שם סיר על האש, ואחרי דקה בא מישהו, רחם עליו, שלא חלילה, אם מסכן יהיה חייב חטאת, סקילה, הלך והוציא את זה, אז הוא פטור, כי לא נתקיימה מחשבתו. אבל במידה והתקיימה מחשבתו, בסופו של דבר, על מתי אני מחייב אותו? על השעה שהוא הניח, על הפעולה שהוא עשה. והפעולה הוא עשה בידיים. אז לפי זה אנחנו יכולים לומר שמה שמרן כתב גורם לה להתבשל, גורם למהר את הבישול, הפירוש הוא שהמלאכה הזאת היא לא מתבצעת מיד, אלא גורם שלאחר מכן זה יקרה. אבל למעשה זה לא נחשב כגרמה דרבנן. בוודאי למעשה זה יהיה דאורייתא. אבל בכל זאת, למרות כל מה שאמרתי לכם בקשר לקירוב בישול, כל מה שאמרנו זה לגבי לכתחילה. לכתחילה שידע כל אחד שמדובר כאן באיסור מן התורה. מה יהיה הדין בדיעבד? אדם בא ומספר, טעיתי, אני עשיתי מלאכת מגיס, או הכנסתי את האף שלי לחמין, הוצאתי את המכסה, הכנסתי את האף וחזרתי וכיסיתי אותו, וזה לא היה מבושל כל צורכו. מה הדין? מותר לי לאכול את החמין הזה או אסור? אז זה תלוי. אם החמין הזה היה מבושל באופן שזה ראוי לאכילה על ידי הדחק, זאת אומרת בקושי שאנשים מדוחק אוכלים אותו, זה מה שנקרא בישול כמאכל בן דרוסאי, אז בדיעבד אנחנו נקל בזה. ופה אני רוצה להסביר, רבותיי, עוד הלכה חשובה מאוד. יש מחלוקת בין רבותינו הראשונים, אנחנו כולנו יודעים שאין בישול אחר בישול. אין בישול אחר בישול ביבש. בלח יש מחלוקת, אולי נדבר על זה בהמשך. אבל ביבש אין בישול אחר בישול. כמעט כל הראשונים סוברים כך, חוץ מהאור זרוע והמרדכי. והראשונים מסבירים כך במשנה, כל שבא, משנה בשבת קמ"ה עמוד ב', כל שבא בחמין מלפני השבת, שורין אותו בחמין בשבת. למה? כי אין בישול אחר בישול. מה זה בא בחמין? מסבירים רוב הראשונים, דבר שנתבשל. עכשיו, אין בישול אחר בישול. האם זה דווקא כשהתבשל לגמרי, שכל בן אדם יכול כבר לאכול, מבושל לגמרי, או אם ראוי לאכילה מדוחק? ראוי לאכילה מדוחק, יש מחלוקת אם זה שליש בישול או חצי בישול, מרן כתב שליש בישול, אבל זה נקרא מאכל בן דרוסאי. מה זה מאכל בן דרוסאי? בן דרוסאי היה שודד. שודד שכל הזמן המשטרה הייתה רודפת אחריו, אז שהוא היה רוצה לאכול, הוא היה צולה ככה, מבשל מהר מהר, וברגע שזה נאכל מדוחק, הוא אוכל מהר מהר וממשיך לברוח. אז לכן זה הפך להיות מושג מאכל בן דרוסאי, דבר שנאכל מדוחק, שלא כל בן אדם יאכל אותו. אז עכשיו, יש בזה מחלוקת, האם יש בישול בדבר שעדיין לא התבשל, בדבר שנתבשל כבר כמאכל בן דרוסאי, עדיין לא התבשל כל צורכו, זה נאכל מדוחק. אם אני אוסיף עליו בישול, האם זה מהתורה או לא? יש בזה מחלוקת. יש הרבה ראשונים שסוברים שאחרי שנתבשל כמאכל בן דרוסאי אין בו משום בישול. זוהי דעת הרמב"ן, רבנו יונה, רבנו ירוחם, ככה פשט דברי הראש לפי איך שמרן הבית יוסף לומד בדעתו, ועוד ועוד ראשונים שסוברים שאחרי בן דרוסאי, הרשב"א, הר"ן, עוד הרבה ראשונים סוברים שאחרי בן דרוסאי אין בו משום בישול. אבל הרמב"ם סובר שכל זמן שלא יתבשל כל צורכו יש בו משום בישול. יש גם בזה אומנם מחלוקת, יש העגלתל, יש הדרישה שרוצים להסביר שאין פה מחלוקת, שלמעשה לכולם זה מדרבנן, אבל אני אומר לכם את דעת מרן ואת פשט דברי הראשונים שמוכח
גם במיוחד מהראשונים שנתפסו בדור האחרון, אנחנו רואים שהמחלוקת היא ברורה מאוד. יש אומרים שמותר לכתחילה, אם זה כבר מבושל כמאכל בן דרוסאי, מותר לכתחילה, ויש אומרים שזה חיוב דאורייתא. אז לדעת הרמב"ם, לדעת ספר התרומה, לדעת הסמ"ק, הגאות מימוניות ועוד ועוד ראשונים, זה אסור מהתורה. המשנה ברורה בסימן שי"ח סעיף ד', שם מרן השולחן ערוך כותב שצריך שיהיה בישול כל צורכו. מתי אין בישול אחר בישול? בתבשיל יבש מבושל כל צורכו. מרן אפילו לא מזכיר שיש חולקים בזה. באה המשנה ברורה ומונה שם את השמות של הראשונים, מביא הרבה ראשונים, בקיאות גדולה בראשונים, של אלה שאומרים שבן דרוסאי אין בו משום בישול, ואלה שאומרים כדעת הרמב"ם שצריך בישול כל צורכו. הוא אומר המשנה ברורה, אני לא בא חלילה לחלוק על מה שהשולחן ערוך פסק להחמיר, שכל זמן שלא נתבשל כל צורכו דאורייתא, איסור סקילה, ודאי שאסור. אבל אומר המשנה ברורה בדיעבד, אם אדם בישל דבר שהיה מבושל כמאכל בן דרוסאי, מותר לאכול את זה בשבת. למה? למה לגבי דיעבד אנחנו מקילים בזה? לגבי לכתחילה, אם האדם שואל אותנו מה אנחנו אומרים לו, לא רק שסתם שזה אסור, תדע לך שאם תעשה את זה אתה חייב סקילה, חייב בשוגג, חייב חטאת, זה איסור דאורייתא, זה מלאכה גמורה. בדיעבד אומרים טוב בוא נאכל את זה. למה? הסיבה היא פשוטה. למה אנחנו קובעים שדבר שנעשה בשבת אסור לאכול אותו בשבת? זה נקרא מעשה שבת. מעשה שבת, לדעת רבי מאיר ורבי יהודה, האיסור שלהם בשבת הוא מדרבנן. רבי יוחנן הסנדלר חולק עליהם וסובר שזה דאורייתא, אבל רבי מאיר ורבי יהודה שרובה דרובה מהראשונים פסקו כדבריהם, סוברים שזה רק דרבנן. כתוב בפסוק ושמרתם את השבת, זה פרשת השבוע הבא, כי קודש היא לכם. היא קודש ואין מעשה הקודש. התורה לא אסרה מעשה שבת. מי שאסר את זה, זה כנס שכנסו חכמים. אז לכן אומר המשנה ברורה, כשמדובר לגבי היהודי שיבוא ויעשה את הדבר, אז אנחנו אומרים לו חס ושלום, אסור. יש הרבה ראשונים שפוסקים שזה מלאכה גמורה מהתורה, אבל בדיעבד אם עשית, כיוון שיש מתירים, אז אנחנו אומרים בזה ספק דרבנן לכולה. ספק דרבנן לכולה. עכשיו כשאני אומר לכם שזה מותר בדיעבד, אם אדם קירב בישול, ממילא אותו הדבר, קירב בישול של דבר שהיה מבושל כמאכל בן דרוסאי, אז גם כן, אפילו אם הוא עשה כך במזיד, זאת אומרת כך, נתאר לעצמנו, הלכתי להתארח אצל מישהו, והנה אני רואה, הוא לוקח אוכל שזה לא מבושל לגמרי, כמאכל בן דרוסאי, ככה בשר זה, הוא אומר, אני רוצה לחמם את זה. אני אומר לו, תשמע אדוני, זה אסור, זה איסור דאורייתא. מרן השולחן ערוך פוסק שזה חיוב סקילה. הוא מחייך אליי ואומר לי, אל תהיה ככה קיצוני, מה אתה מחמיר? יש מתירים. אני שייך לבית היהודי, אתם יודעים מה זה הבית היהודי? אנחנו, אין בעיה, כל מי שמקל, הלכה כמותו. יש לנו הרי כלל, הלכה כדברי המקל באבל. אצלם יש כאלו, מי שמקל, הלכה כמותו. צריך לקרב את התורה לעם ישראל. ככה הם מסתכלים, השם ירחם. כל כולה. כוחא דהיתרא עדיף. ככה זה המילים היפות שהם משתמשים בהם. כוחא דהיתרא עדיף. אז מי שמקל הלכה כמותו. שולחן ערוך, ספק דאורייתא, מה אכפת לנו? יש לנו מי שמקל, אנחנו ככה נגרום שכולם יראו שהתורה שלנו קל. כל דבר מותר, מוצאים היתרים. לחפש היתרים. אנחנו צריכים באמת רבותיי לדעת מה זה כוחא דהיתרא עדיף. מה פירוש כוחא דהיתרא עדיף? שמי שמתיר הוא תמיד צודק?
מה פתאום? חס ושלום. אם אדם הולך בדרך כזאת שמי שמתיר הוא הולך אחריו, זה קלות דעת, קלות ראש. זה אדם שלא יודע תורה. ככה לומדים תורה, השם ירחם. כמו שלא תמיד כל מי שמחמיר צודק, כך גם לא מי שמתיר תמיד צודק. אלא מה? העניין הוא, כוח הדהיתר העדיף, הפירוש הוא שהרבה יותר קשה לתלמיד חכם, ירא שמיים אמיתי, הרבה יותר קשה להתיר מאשר לאסור. לאסור יש לך ספק, אוקיי, אתה אוסר, גמרנו. אבל להתיר, אתה צריך לעבוד קשה ולהביא ראיות שזה מותר. זה הפירוש כוח הדהיתר העדיף. אני אתן לכם דוגמה. אני זוכר לפני עשרות שנים היה בקיבוץ שעלבים. יש להם שם לול תרנגולות גדול מאוד. היו שם עשרות אלפים של עופות. והנה בוקר אחד הם באים, הם רואים שם נמיה. נמיה זה מין חיה כזאת שדומה לחתול. עכשיו הם ראו אותה, היא בורחת משם. הם מסתכלים ורואים 1,000 עופות מתים. עכשיו הנמיה, מה היא עושה? היא תופסת את העוף, מוצצת לו את הדם. עכשיו העוף, ברגע שהיא ככה מוצצת לו את הדם, הוא מיד מת. עכשיו יש שם עשרות אלפים, כמות גדולה מאוד של עופות. נמיה היא דורסת. זאת אומרת, כל עוף שהיא נגעה בו, כבר הוא נקרא דרוסה, אסור לאכול אותו. עכשיו פה התעוררה שאלה על כל העופות. עכשיו, אם ישאירו את העופות שנה, אז זה בסדר. אבל איך אפשר להשאיר אותם שנה? אתם יודעים כמה זמן היום מגדלים עופות? היום, פעם זה היה 40 יום, היום זה ירד כבר ל-34 ימים. נותנים להם כל מיני דברים כימיים לאכול, השם ירחם מה הם אוכלים, וככה לכן לעוף יש טעם של פלסטיק היום. ככה נותנים להם לאכול כל מיני, ומהר שוחטים אותם. אז הם באו, הקיבוץ, הרב של הקיבוץ, כמדומני שמו היה הרב אוירבך קראו לו. הוא בא אל אבא, זכר צדיק לברכה, ושאל אותו מה עושים עם זה. הוא בא אליו בבוקר. אבא מיד קרא לי, ביקש שאני אבוא לעזור לו, להביא לו ספרים מפה, משם, לפתוח מה כתוב פה, מה כתוב שם, וכתב פסק הלכה ענקי. הפסק הזה נתפס, מי שרוצה יראה אותו, ביביע עומר חלק ח'. חלק ח', תשובה ארוכה שהוא כתב אותה, תקראו את התשובה הזאת, זה פשוט לא יאומן כי יסופר. היא נכתבה תוך 24 שעות, כי אמרו לו שזה דחוף. 24 שעות, הוא התחיל בבוקר, עד למחרת בבוקר, עד שהוא גמר את התשובה. ואז, כשהוא גמר את התשובה, הוא קרא לו לרב אוירבך, שיבוא לקבל את הפסק. הוא בא, הוא קיבל את זה, והוא היה מאוד נבוך. והוא אמר לאבא, הרב, אני רוצה לשאול אותך, תגיד לי, מה במקומי היית עושה? תדע לך, לפני שבאתי אליך, הלכתי אל הגאון הרב אלישיב, ושאלתי אותו, והוא חקר ודרש, שאל אותי כל מיני שאלות, וחשב, ואמר שהכל ספק דרוסה להשמיד את כל העופות. אחר כך ראיתי ככה, הלכתי לרב שלמה זלמן אוירבך, פוסק גדול, תלמיד חכם מופלג, שאלתי אותו גם הוא בדק ושאל וחקר ודרש, פתח עיין בספרים ואמר שאסור הכל. גמרתי, הלכתי לרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, גם הוא פסק שזה אסור. עכשיו באתי אליך, אתה נותן לי פסק יפה מאוד שזה מותר. למי אני אשמע? לך או להם? יחיד ורבים, הלכה כרבים. אז אבא צחק ואמר לו, תשמע, אני אגיד לך מה אתה תעשה. תיקח את הפסק שלי ותלך אל שלושתם. אם הם יגידו לך שזה אסור, אחרי שהם יקראו את מה שכתבתי, אם הם יגידו לך שזה אסור, תשמע בקולם. בסדר? הוא הלך, בערב הוא חזר, סיפר לו לאבא ששלושתם פסקו להתיר. אחרי שהם ראו את כל הפסק של אבא, להתיר זה לא דבר פשוט. זה נקרא כוח הדהיתר העדיף. שהוא יודע לחשוב ולעיין הרבה ולבדוק מכל הצדדים ולמצוא את ההיתר. אבל סתם לבוא ולהגיד מי שמתיר צודק, זה לא כוח הדהיתר העדיף.
זה זלזול, זה קלות ראש, קלות דעת. ככה לא פוסקים הלכות. כל הנושאים של העגונות שאבא ישב להתיר, הרי מעולם לא קרה שהוא התיר עגונה ובעלה חזר. מה המשמעות להתיר עגונה? לקבוע בוודאות שבעלה מת. באמת כולם מתו. כל אלה שהוא קבע שהם מתו, הם באמת מתו, אף אחד מהם לא חזר. ואיך הוא קבע את זה? יש כללים, יש יסודות בהלכה, יש פוסקים. הוא ישב וטרח ועבד יומם ולילה על כל עגונה ועגונה. יומם ולילה הוא עבד על כל אחת. זה כוח דהיתרא העדיף. ובכן, בואו נחזור רבותיי לנושא שלנו. נתאר לעצמנו אדם במזיד. האוכל לא מבושל כל צורכו, הוא שם אותו על הפלטה ואמר, אני מצפצף על השולחן ערוך, מצפצף על כולם, להכעיס. וחימם את האוכל. עכשיו הגיע הצהריים, הוא אומר לך, תפדל, בוא תאכל איתי. אז מה הדין? מותר לי לאכול איתו? אני אומר, אני קצת אולי, אם הוא מדבר לא יפה, ככה, הייתי מעניש אותו, לא הייתי מצטרף אליו. להסתייג ממעשיו. אבל מעיקר הדין, לפי ההלכה, לפי מה שאמרתי לכם קודם, זה יהיה מותר. כיוון שהמעשה שהוא עשה שנוי במחלוקת, אז למרות שאנחנו פוסקים להלכה שאסור לעשות את זה, אבל לקנוס אותו בדין מעשה שבת, כיוון שזה דרבנן, אז כל דבר ששנוי במחלוקת, אנחנו אומרים ספק דרבנן לכולה. לכן אם אדם קירב בישול, כל שכן אם זה היה בשוגג, לפי רבי מאיר יש עוד צד להקל אפילו בשבת עצמה. גם לפי רבי יהודה אנחנו יכולים בזה להקל בשבת עצמה, כי זה ספק דרבנן לכולה. לפי רבי מאיר, כיוון שזה בשוגג, אז בשוגג בלאו הכי מותר בשבת עצמה, אם הוא לא ידע את ההלכה. אבל לפי רבי יהודה, שבשוגג הוא אוסר עד מוצאי שבת, הלכה כרבי יהודה. מרן השולחן ערוך פסק כרבי יהודה, שבשבת עצמה אסור. אבל בדבר שהוא מחלוקת הפוסקים, יהיה מותר. אמנם, חייבים לומר את האמת, היסוד של ההלכה הזאת, שבדבר שהוא מחלוקת הפוסקים, במעשה שבת מותר, יש בזה, זה לא מוסכם כל כך. המשנה ברורה כך פוסק, חד משמעית. אבל המשנה ברורה בתחילת הסימן מביא כך בשם הפרי מגדים. והפרי מגדים בכמה מקומות חוזר ואומר שכל ההיתר שלו זה לא בשבת עצמה. זה רק במוצאי שבת. למה? הוא טוען שזה נקרא דבר שיש לו מתירים. אני פעם דיברתי על זה בעריכות, זה גם ספקא דדינא וגם זה קנס בעלמא. יש כאן כמה צדדים להגיד, לא כדברי הפרי מגדים. הפרי מגדים עצמו כותב בפתיחה הכוללת שלו, הוא כותב שבספקא דדינא לא אומרים ספק דבר שיש לו מתירים להחמיר בדרבנן, וגם אפשר להוסיף על זה עוד עצם הדבר שאנחנו רואים שהמשנה ברורה התעלם לגמרי מדברי הפרי מגדים בנושא הזה. המשנה ברורה כשהוא מדבר על אדם שבטעות בישל דבר שהיה כמאכל בן דרוסאי, הוא לא מזכיר שום מילה לחכות עד מוצאי שבת. משמעות הדברים שלו שהוא מתיר ודאי בשבת עצמה. אז לכן אנחנו צריכים לנקוט כדברי המשנה ברורה להקל בזה. כך פוסק גם כן אבא, הריני כפרת משכבו, אבא גם ביביע עומר, גם בחזון עובדיה, גם בהליכות עולם בכמה מקומות, דעתו להקל בכל דבר שהוא מחלוקת הפוסקים לגבי דיעבד. עכשיו אותו הדבר גם כן לגבי בישול אחר בישול בלח. גם זה מחלוקת. לדעת רש"י ורבנו יונה ורבנו ירוחם, יש בישול אחר בישול בלח שנצטנן. אם זה כבר לא חם שהיה צולדת בו, יש בישול אחר בישול. לעומת זאת לדעת הרמב"ם, הרשב"א, הר"ן, הנימוקי יוסף ועוד ראשונים, אין בישול אחר בישול בין בלח בין ביבש. כך לומד בדבריהם מרן השולחן ערוך. אז גם בזה הראש, כשהוא מביא את שיטת רש"י שסובר שיש בישול אחר בישול בלח, הוא כותב הלשון שלו, אם נצטנן והרתיחו חייב. מה זה חייב? זה אסור מן התורה. אסור מן התורה. ומרן השולחן ערוך כך פוסק.
מרן השולחן ערוך אפילו לא הזכיר בשם יש אומרים את שיטת הרמב"ם להקל. אז מרן סובר שבישול אחר בישול בלח זה איסור דאורייתא. גם כן בדיעבד, אם אדם חימם מרק, הוציא אותו מהמקרר ושם אותו על הפלטה וחימם אותו, בדיעבד, למרות שלכתחילה זה לא סתם אסור, אלא זה איסור דאורייתא, בדיעבד יהיה מותר לאכול את זה. אותו הדבר יהיה מותר כל זה גם באמירה לגוי. אם אדם רוצה לבדוק את החמין שלו, אם הוא מבושל לגמרי או לא, וזה בטוח כבר הגיע לחצי בישול, שליש, חצי בישול, זאת אומרת שזה נאכל מדוחק, אז יהיה מותר לו לומר לגוי שיבדוק, שיורים את המכסה ויסתכל, יראה אם זה בסדר או לא. או להוסיף מכסה. למרות שהוא ממהר בישול, כיוון שזה כבר ודאי כמאכל בן דוסאי, אז אנחנו אומרים בזה, כיוון שהמלאכה של גוי זה מדרבנן, אמירה לגוי שבות, אז פה כיוון שזה מחלוקת, אם מותר ליהודי לעשות את זה, אז אנחנו יכולים להקל באמירה לגוי. את היסוד הזה כותב מרן החידה בתחילת סימן שי"ח, אני כתבתי על זה באורך בסימן ש"ז, יש בזה מחלוקת. יש כאלה שלא רוצים להתיר באמירה לגוי בדבר שהוא מחלוקת, אם המחלוקת היא בדאורייתא. אבל מרן החידה בפירוש כותב להקל גם בדאורייתא. הוא מביא ראיה מהשולחן ערוך, אמנם על הראיה הזאת גם כן יש מחלוקת, אבל ודאי שאפשר לסמוך בזה על דברי מרן החידה גם מסברה, ספק דרבנן, לכולה. המשנה ברורה אומר שקשה לסמוך על זה להתיר. אבל אבא ביביע עומר ובכמה ספרים שלו גם כן בנושא הזה מתיר באמירה לגוי לחמם מרק וכיוצא בזה. למה? כיוון שזה מחלוקת, אז אנחנו אומרים בזה ספק דרבנן לכולה. עכשיו רבותיי, אני רוצה לחזור למה שדיברתי קודם על קירוב בישול. אני אמרתי לכם שמלאכת מבשל, למרות שזה קורה לאחר זמן, זה לא נחשב גרמה, כן? זה נחשב מעשה בידיים. לפי זה יוצא שאם אדם באמת יעשה בגרמה, במלאכת בישול, אז זה יהיה רק מדרבנן. באמת, בשו"ת יביע עומר חלק ד' בסימן למד ד' הוא משתמש בסברה הזאת להקל להשתמש בשבת במים חמים של דוד שמש, לרחוץ בהם כלים או פנים או ידיים, כן, להתרחץ כל הגוף אסור בשבת בדוד שמש, אבל פנים, ידיים או כלים יהיה מותר לרחוץ בדוד שמש, אבל צריך להדגיש שהמדובר הוא אך ורק כשזה דוד שמש בלבד. אם למשל ביום שישי היו עננים והוא הדליק את הבוילר, או שיש לו איזה מכשיר אוטומטי שאם אין שמש אז הבוילר מופעל, אז יהיה אסור. אם זה בדוד שמש, אז החימום של המים בא על ידי השמש, זה תולדת חמה. יש כמה מפוסקי זמננו שטוענים שזה אפילו לא תולדת חמה, שזה חמי חמה, שזה יותר קל. אבל ביביע עומר שם בהתחלת התשובה שלו הוא מסביר באריכות איך זה עובד הדוד שמש, והוא פשוט לא מאוד שזה נחשב תולדת חמה. עכשיו תולדת חמה אנחנו יודעים שזה אסור מדרבנן. עכשיו מה הבעיה? הבעיה היא שכשאני פותח את הברז בבית צריך שיהיה לחץ של מים. אז איך הולך הלחץ? שיש בשולי הדוד צינור שמכניס מים קרים, במקום החמים שיצאו מכניס מים קרים לתוך הדוד. אז זאת אומרת שהמים הקרים הללו שנכנסו לדוד הם מתבשלים בתוך המים החמים שבדוד, אז זה נקרא בישול בתולדת חמה. אז הוא אומר, מכיוון שאני לא מעוניין במים האלו, כל מי שפותח את הברז בבית, מה המחשבה שלו? על המים שיצאו עכשיו הוא רוצה מים חמים, הוא חושב ייכנסו מים, יתחממו, זה לא המחשבה שלו, זה דבר שאינו מתכוון. אלא מה? זה פסיק רשע בדרבנן. ושם בתשובה ההיא בשו"ת יביע עומר חלק ד' סימן למד ד', שמה הוא מקיף את כל סוגיות הש"ס
בעניין הזה של פסיק רשע בדרבנן, סוגיות הש"ס והראשונים, הוא סורק את כולם אחד אחד. רבותיי, מי שרואה את זה, זה דבר פלא התשובה הזאת. תשובה ענקית, שמישהו אחר היה עושה ממנה ספר ענק. כל כך הרבה ציונים הוא מביא שמה, וכל ציון וציון הוא פתח אותו וראה אותו, זה מביא ראיה מפה וזה מביא ראיה משם, הרבה דברים הוא כותב עיין בקיצור נמרץ, כי הוא לא רצה להאריך יותר מדי, זה ארוך מאוד, אבל הוא לא רצה להאריך יותר. סיפר הגאון הרב יצחק זילברשטיין, שליטה, חתנו של הגאון הגדול הרב אלישיב. הוא סיפר שפעם הוא היה אצל הרב אלישיב, והוא אמר לו בוא נלמד חברותה. מה נלמד? הוא אמר לו תביא לי יביע עומר חלק ד' סימן למד. והוא עבר איתו לאט לאט שעות רבות על כל התשובה. לא יודע אם זה שעות או ימים, כי זה ארוך מאוד שמה, וכל פרט, כל ראשון, הוא מביא ראיה מדברי הראשונים, מפלפל, מקשה, מתרץ. הוא אומר, הם למדו את כל התשובה, למרות זאת, הרב אלישיב אמר לו שלדעתו הוא מחמיר בדוד שמש. למה? הוא לא הסביר לו למה. אבל הוא למד איתו את כל התשובה הזאת. זו תשובה נפלאה. שמה הוא מתחיל עם הנושא הזה של פסיק רשע בדרבנן. זה עיקר התשובה. אחר כך בסוף התשובה הוא מביא עוד 7 נימוקים להתיר. ביחד זה 8 נימוקים. זו תשובה מאוד חזקה, מבוססת, להתיר בדוד שמש. אחד הנימוקים שמה, שפתיחת ברז זה הסרת המונע, והסרת המונע נחשב לגרמה. זה אחד הנימוקים שלו שם. עכשיו, בתשובה שלאחר מכן, סימן למד-ה', שמה הוא מדבר על בוילר, מים חמים של בוילר, או של הסקה מרכזית, שמה הוא פוסק לאסור. הוא מסיים בסוף התשובה, למרות שרוב הנימוקים של דוד שמש שייכים גם לגבי בוילר והסקה מרכזית. הוא אומר לא, בדוד שמש זה מתחיל בדרבנן, עיקרו דרבנן, פסיק רשע בדרבנן, אז לכן אני יכול לצרף עוד ועוד ועוד צירופים. אבל בבוילר שזה חשמל, שזה דאורייתא ודאי, זה ממש על ידי הבערה חשמלית או הסקה מרכזית, זה גם כן חשמל גמור. אז הוא אומר בזה אני לא יכול לסמוך. הוא קורא לנימוקים הנוספים שזה משענת קנה רצוץ ודמיונות, ככה הוא כותב על זה, וזה חשש איסור סקילה חס ושלום. שם הוא מתמקד בשניים מהצירופים שהוא כתב לגבי דוד שמש. אחד זה לגבי גרמה, ורואים מדבריו שמה שזה לא כל כך פשוט לו להחשיב את זה, את הסרת המונע כגרמה. והדבר השני זה יש רשב"א מפורסם על מלאכת צידה, על אדם שסגר את הדלת של הבית שלו כדי לשמור את הבית וגם כדי לצוד את הצבי שנכנס לבית. אני לא אכנס איתכם לזה, אבל המסקנה שלו היא לדחות את שתי הראיות האלו, ולכן הוא מחמיר בבוילר והסקה. עכשיו צריך להוסיף, בימינו הדירות החדשות שנבנו בעשרות שנים האחרונות, זה לא כמו שהיה פעם ההסקה מרכזית. פעם ההסקה מרכזית היה לכל הבניין, היה דוד גדול, מפעילים אותו וזה מחמם לכל הבניין. על זה הוא מדבר ביביע עומר. היום לכל אחד יש לו הסקה בבית, מי שיש לו הסקה כזאת, זה עובד יונקרס, זה עובד על גז. אז כאן צריך לשים לב, אם האדם פותח את הברז, יש כאן מלאכה נוספת, מלאכת מבעיר. הוא מזרים באופן אוטומטי מיד גז למכונה שמה שמחממת, ונדלק גז. ממש מלאכת מבעיר גמורה. וכשהוא סוגר את הברז, יש מלאכת מכבה. זה אומנם אפשר להגיד שזה יהיה דרבנן, בגלל שזה לא לעשות פחמים, אבל גם דרבנן, זה יהיה קל בעינינו חס ושלום. אז יש כאן מבעיר ומכבה דרבנן. מבעיר דאורייתא ומכבה דרבנן. אז לכן בוודאי ובוודאי שבבוילר ובהסקה, בין הסקה פרטית לדירה לבין בין הסקה שהיא לכל הבניין, זה יהיה אסור בשבת. למה? כפי שאמרתי, כאן זה חשש דאורייתא. עכשיו, מה יהיה? שאלו אותי כמה אנשים, מישהו יש לו בוילר בבית, והוא טעה, הוא שכח, פתח את הברז.
מותר לסגור את הברז או אסור לסגור את הברז? עכשיו ככה, קודם כל אני רוצה פה להדגיש, היום רוב הברזים החדשים לא עושים ברז חלבי, ברז בשרי. יש ברז אחד, ימינה זה קר, סליחה אני אומר בשרי חלבי, יש מים קרים, מים חמים, כן? אין ברז של מים קרים וברז של מים חמים, הכל בידית אחת, ימינה זה קר ושמאלה זה חם. אז כל אחד ואחד באמת צריך להיזהר מאוד בבית שלו לפני השבת שהברז יהיה על הקר בלבד, להיזהר בזה מאוד מאוד. אם יש לו בבית מים של בוילר או של הסקה, שזה יהיה על קר בלבד. עכשיו מה יהיה אם אדם טעה וזה על חם והוא פתח את זה בשבת, האם יסגור או לא? אז האמת פה השאלה היא שאלה קשה. למה? אוי לי מיצרי אוי לי מיוצרי. אם הוא ישאיר את זה פתוח, אז בינתיים נכנסים, בגלל הפעולה שלו, נכנסים עוד מים לדוד ומתבשלים. המלאכה שהוא עשה נמשכת. במקום שהוא יבשל רק קצת מים, עכשיו זה יהיה הרבה. בפרט אם הוא נזכר מיד, אחרי כמה, 2-3 שניות, אם זה נמשך, אז זה בעיה. מצד שני, אם הוא יסגור את הברז, אז מה קורה? המים שכבר נכנסו, לוקח להם כמה שניות להתבשל. אז בסגירה הזאת מה הוא עושה? קירוב בישול. מה שאמרתי לכם קודם, קירוב בישול זה מלאכה גמורה. הוא עושה קירוב בישול. באמת יש בזה מחלוקת. יש קובץ אחד שמוציאים מהישיבה של הרב ווזנר, מבית לוי, שם יש תשובה של הרב ווזנר, שהוא מתיר לסגור. עכשיו כמובן רבותיי, כל זה מדובר כשההסקה והבוילר כבר לא פועלים. אם הם פועלים, בהסקה אם היא פועלת, יש פה מכבה. ודאי שהוא לא יתיר לסגור, אף אחד לא יתיר לסגור. וגם בבוילר, אם זה עדיין פועל, אז יהיה גם כן בעיה גדולה מאוד של קירוב בישול. קירוב בישול הרבה יותר מהר, בגלל שיש פה עכשיו אש. זה לא רק מתחמם מחמת המים, שאולי אתה יכול פה להגיד, אולי זה לא יתבשל, אלא כאן זה ודאי יתבשל ברגע שהוא יסגור. ובכן, הרב ווזנר מתיר לסגור את הברז. גם יש שו"ת אז נדברו, הרב זילבר גם הוא מתיר. אבל לעומת זאת, יש כמה מגדולי פוסקי זמננו שהם חולקים על זה. יש בשו"ת ציץ אליעזר תשובה ארוכה בנושא הזה, הוא אוסר לסגור. בספר שמירת שבת כהלכתה מביא בשם הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך שהוא אוסר לסגור. גם יש ספר מנוחת האהבה, הרב משה לוי זכר צדיק לברכה, גם הוא פוסק שאסור לסגור. הוא אומר כך, שאם הבוילר פועל, אז יהיה אסור לסגור עד מוצאי שבת. עד מוצאי שבת. אם זה כבר כבוי, אז אני צריך לחכות עד שהמים שיוצאים מהברז הם פושרים, ואז מותר לסגור. לאחרונה ראיתי באיזה קובץ, תלמיד חכם אחד, בקובץ אור תורה, כתב שמה הרב דקל כהן. הוא תלמיד חכם, חשוב, מכובד, והוא כתב פסק לדחות את דברי המנוחת האהבה. הוא אומר שמותר לסגור. והוא מסתמך על כך שזה גרמה, והוא מסתמך על כך, על הרשב"א שהזכרתי קודם לגבי מלאכת צידה. והוא מוסיף שבחזון עובדיה, אבא כותב, בחזון עובדיה, טוב להחמיר, כי ביביע העומר הוא כותב במילים קשות מאוד. הוא אומר שההיתר זה משענת קנה רצוץ ודמיונות וחשש איסור סקילה חס ושלום. ואני חושב שהעיקר זה כמו שכתב ביביע העומר, וכפי שאמרתי קודם, שמה ביביע העומר רואים בבירור שלגבי בוילר הוא לא רוצה בכלל לסמוך על הסברה של גרמה ועל הסברה שכותב הרשב"א לגבי מלאכת צידה. לכן, לעניות דעתי, יהיה אסור לסגור את הברז. יהיה אסור לסגור את הברז. אז כמו שאמרנו, אם הבוילר לא עובד, אז צריך לחכות חצי שעה, אני יודע, עד שהמים יהיו פושרים,
יקבל חשבון מים כפרת עוונות, מה אפשר לעשות? ועד שהמים יהיו פושרים, ואז יהיה מותר לסגור. ואם הבוילר פועל, או שמדובר בהעסקה של הדירה שעובדת, וברגע שהוא יסגור, מה יקרה? הגז יפסיק לעבוד ומכבה, אז ודאי שיהיה אסור לסגור עד מוצאי שבת. אבל יש היתר בכל זאת לקרוא לגוי שהוא יסגור. ומותר לומר לגוי לסגור. עכשיו רק רגע, רבותיי, לפני זה, לגבי יהודי, אני אומר שאסור לסגור, צריך לדעת שיש, אם אנחנו שופטים זה מול זה, להשאיר את זה פתוח, לעומת לסגור זה הרבה יותר בעייתי. קירוב בישול, לפי מה שאמרתי לכם קודם, זה מלאכה גמורה. לעומת זאת, אם זה נשאר פתוח, המים שממשיכים לזרום זה כוחו. זה לא הפעולה הראשונה שלו, זה רק המשך למה שהוא עשה קודם. לכן, ודאי שלסגור זה הרבה יותר גרוע. אז מה הפתרון? לקרוא לגוי, ומותר לומר לגוי לסגור. למה? כי זה פסיק רשע. פסיק רשע בגוי, אפילו בדאורייתא, מותר. זה כלל שכותב אותו המגן אברהם בסימן רע"ו, כלל שאבא מעריך עליו מאוד מאוד בכמה מקומות מהספרים שלו, והמסקנה שלו היא לא כמו הגאון מווילנה שמחמיר בזה, אלא כמו המגן אברהם וכמעט כל הפוסקים שפוסקים שפסיק רשע בגוי, גם המשנה ברורה ב10 מקומות כך פוסק שפסיק רשע בגוי מותר. אז לכן אפשר יהיה להקל בזה על ידי גוי. עכשיו רבותיי, נשאר לנו רק כמה דקות, אני רוצה לדבר כמה דברים, פרשת השבוע, וגם מענייני דיומא. לא, בבקשה, לא שאלות עכשיו. כן. אנחנו קראנו השבת, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. אנחנו רואים איך שהתורה הקדושה מייחדת את רוב הפרשה שלנו לעניין בגדי הכהונה. איך צריך להיראות הציץ, החושן, האפוד, איזה אבנים, אודם, פיתדה וברקת. שבוע שעבר קראנו פרשה שלמה על עשיית המשכן. המשכן, אנחנו צריכים לדעת, הוא היה זמני. משכן שילה. הוא התקיים 100 שנים, אבל לאחר מכן נבנה בית המקדש. עכשיו, התורה מייחדת כמעט 4 פרשיות לדבר זמני. תרומה, תצווה, ויקהל פקודה. ויקהל פקודה זה חזרה, איך הם באמת ביצעו את הכל, פרט פרט, התורה חוזרת, איך הם ביצעו את הכל, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה. מה העניין? למה התורה כל כך מקדישה לזה כל כך הרבה פסוקים? בריאת העולם, בראשית פרק א', בריאת העולם, התורה מקדישה הרבה פחות מאשר למלאכת המשכן שהיה זמני. במדרש על פרשת ויקהל, שם כתוב מרבים העם להביא. אומר המדרש פסוק, הדאו דכתיב הפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון, עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. זאת אומרת כך, הקדוש ברוך הוא יודע שכל אדם ואדם רוצה שיהיה לו כלים נעים, הוא רוצה לאכול אוכל טוב, הוא רוצה בית יפה, הוא רוצה רהיטים יפים. זה לא עוון אם אדם רוצה דברים כאלו. אנחנו גשמיים ואנחנו רוצים דברים נעים, בית נאה, רהיטים נעים, למה לא? אבל השאלה היא, אותו אדם שמחפש לעצמו דברים יפים, כשמדובר בצורכי שמיים, הוא מתנהג אותו הדבר? הוא מכבד את הקדוש ברוך הוא? אז הקדוש ברוך הוא פה מנסה את עם ישראל, מתאר להם איך הוא רוצה שיראה הבית שלו. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ואז מה התוצאה? מרבים העם להביא. אז אומר המדרש,
זו הכוונה של הפסוק הזה. הפריון עשה לו המלך שלמה. מי זה המלך שלמה? הקדוש ברוך הוא. תמיד בשיר השירים אומרים חז"ל, המלך שלמה זה הקדוש ברוך הוא, מלך שהשלום שלו. אז הוא בנה בית, הפריון עשה לו זהב, כסף, אבל איך מסיים הפסוק? תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. כשעם ישראל מרבים העם להביא, הם מראים שהם שמים לפני מה שהם רוצים לעצמם דברי שמיים, חפצי קדושה. אני רוצה בית יפה, נכון, אבל אני רוצה שביתו של הקדוש ברוך הוא יהיה יותר יפה מהבית שלי. אני רוצה רהיטים יפים, אבל כשאני הולך להקדיש ספר תורה, אני בוחר ספר תורה שיהיה מהודר מאוד. זה אלי וענווהו. רבותיי, הדברים הללו למעשה צריכים ללוות אותנו בכל החיים שלנו. אם נתבונן על כל פעולה, כל דבר שאנחנו עושים, צריך תמיד לשבת ולשקול איך אנחנו מתנהגים בדבר הזה ברוחניות. האם אנחנו מתנהגים כמו שהתנהגנו בגשמיות או לא? לדוגמה אני אתן לכם. ציבור יושבים לשמוע שיעור. הרב צריך לגמור, נגיד, 9 בערב הוא צריך לסיים את השיעור. אבל זה לא כל כך פשוט לסיים 9 בדיוק. לפעמים הוא נמצא באמצע הנושא מסובך וקשה, הוא חייב להאריך עוד כמה דקות. ולפעמים מה לעשות? הוא שוכח. הוא לא יסתכל על השעון, הוא לא כל 2 דקות מסתכל על השעון, והוא לא שם לב שהגיע הזמן. מה התגובה של הציבור? כל אחד מסתכל על השעון, מה קרה לו היום? מאוחר, מסתכל, שיגמור כבר, מה זה מעריך? עובר עוד 5 דקות, כולם מושיטים את היד ככה עם השעון, תראה, תסתכל כבר, עבר הזמן, תגמור כבר, מה אתה מעריך? אדם שעושה דבר כזה, אפילו בהרגשה שלו, חוסר סבלנות, מה הוא מראה? כשהוא יושב לאכול הוא יתנהג ככה? הוא יסתכל על השעון והוא יגמור לאכול על הדקה, הוא לא מסכים לאכול דקה יותר, הוא יקום ויברח מיד? אברכים יושבים ולומדים, בני ציון המסולאים בפז. הסדר נגמר בשעה 1. איך ייתכן שב1:01 כולם כבר עזבו? איך ייתכן? מה קורה? לא קורה להם לכל הפחות לפעמים שהם נמצאים באמצע הסוגיה? אז מעריכים עוד קצת, יושבים עוד כמה דקות. להתייחס אל התורה מינימום כמו שאנחנו מתייחסים אל הסעודה שלנו. אני אספר לכם רבותיי סיפור על נושא אחר, על קניית מצוות. אני ברוך השם גר בהר נוף קרוב ל30 שנה. בשנים הראשונות הגיע לשם יהודי אחד, ברוך השם, יהודי יקר מאוד, ירא שמיים אמיתי ועשיר. ברוך השם, לבריאות. ביום שהוא הגיע, הוא בא אליי ואמר לי, הרב, אני מבקש שתבוא לחנוכת הבית. אמרתי לו, בסדר, אני אבוא. באתי אליו הביתה, כדי למשוך אותו, שיקבע עיתים לתורה, ברוך השם יש לנו בחוות דעת שיעורים כל היום, שיבוא ללמוד. אני נכנס אליו הביתה, הוא קיבל אותי בשמחה, אמר לי, הרב, בבקשה תעשה קודם כל סיבוב, תראה איך נראה הבית שלי. וואו, איזה יופי של בית, בלי עין הרע. המטבח שלו פי 2 מהסלון שלי. יופי, לבריאות, למה לא? ואז שאלתי אותו, תגיד לי, מה עם המזוזות? אז הוא חייך ואמר לי, כבוד הרב, אתה כנראה לא מכיר אותי. אתה יודע איזה מזוזות קניתי? $100 כל מזוזה. אתה מכיר את הסופר פלוני? אמרתי לו, כן, זה הסופר הכי טוב. תלמיד חכם גדול, צדיק, כתב יפה מאוד, כל יום טובל במקווה לפני שהוא כותב. הכי מהודר. אז הוא אומר, כן, קניתי ממנו את כל המזוזות, $100 עלתה לי כל מזוזה. אם זה $100, היום זה בטח צריך להיות $200. טוב, אמרתי לו, יופי, תזכה למצוות. אז הוא אומר לי, הרב, אבל אני אגיד לך את האמת, ביני ובינך, אני חושב שהרב הזה הוא גנב. אמרתי לו, מסכן, למה אתה אומר גנב? מה עשה מסכן? אמר לי, תראה, אני בדקתי, כמה עולה הקלף? אפילו לא $1. כמה עולה הדיו?
כמה סנטים. הלך, כתב כמה שורות, $100, זה לא גנב? טוב, אני שתקתי כמה דקות, ואז עלה בדעתי איזה רעיון. אמרתי לו, תגיד לי, כמה עלה לך הארונות מטבח שלך? זה מאוד יפה, אולי אני אעשה גם בבית שלי כזה. אז הוא לקח נייר ועט, התחיל לכתוב, לעשות חשבון, אמר לי, כל הזמן היה אומר מטר רץ. אני לא יודע מה זה מטר רץ, איך המטר יכול לרוץ, ואז הוא עושה חשבון, והוא אומר לי, $30,000. אמרתי לו, תשמע, אני לא מאמין מה שאני שומע. אתה אדם מאוד תמים. איך רימו אותך ככה? לקחו עצים, שמו לך עצים מהג'ונגל, שמו לך בבית, ואתה טיפש משלם $30,000? אז הוא אומר לי, לא, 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 אני חושב שאתה לא מבין מה זה. אתה לא מבין בארונות מטבח, אתה אולי מבין בגמרא. מה אתה מבין בארונות מטבח? תדע לך, זה עץ הכי משובח. תסתכל איזה עץ. זה עבודת מלאכת מחשבת. תראה איזה מלאכה, תראה איזה חריטות, תראה את הידיות. אני אומר לך הרב, $30,000 זה שווה כל סנט. אמרתי לו, לא יאומן כי יסופר, שווה כל סנט. יושב תלמיד חכם, כדי להיות סופר אמיתי, צריך לשבת וללמוד שנה, שנתיים מינימום, יומם ולילה את ההלכות. אם לא, הוא יכתוב זה יהיה פסול. הכתוחות זה הלכות מסובכות, מוקף גביל, כסדרן, כל הדברים הללו, צריך ללמוד את כל ההלכות. צורת האותיות. אני הקדשתי לזה 2 מהחיים שלי. 2 יומם ולילה למדתי רק את ההלכות האלו. אבא, הריני כפרת משכבו, סיפר לי שהוא הקדיש לזה שנה שלמה, יומם ולילה, הוא למד רק את ההלכות האלו. שנה שלמה. ובכן, תלמיד חכם יושב ולומד, ואחר כך, אחרי שהוא גמר ללמוד, הוא יושב וכותב לאט לאט, בקדושה, הולך קודם למקווה, כותב לאט לאט, ואותו תלמיד חכם, אני יודע שהוא סובל מכאבי עיניים, כאבי גב, זה לא מלאכה קלה לכתוב. ואחרי שהוא גומר לכתוב, הוא מוסר את זה למגיע, ולפעמים הוא מוצא איזה טעות, בתפילין ומזוזות קשה מאוד לתקן. הכתוחות כסדרן, בעיה, אי אפשר לתקן הרבה פעמים. ואז צריך לגנוז את זה. אז זה שהוא עבד כמה שעות על כל מזוזה, הוא גנב. אבל ישבו כמה ערבים בנגריה, ולקחו עצים מהג'ונגל, ושמו אצלך בבית, זה שווה כל סנט. אמרתי לו, עם כל הכבוד לך, שהוצאת $100 על כל מזוזה, אבל כואב לך הלב למה הוצאת כל כך הרבה. על הארונות, בשמחה, בסדר, טוב מאוד, אבל על המזוזה, כואב לך הלב למה הוצאת כל כך הרבה. כמובן שהאיש הזה יתנצל. רבותיי, כשאנחנו הולכים לקנות תפילין, כמה אנחנו מתעניינים? כמה אנחנו בודקים שזה יהיה באמת מהודר, שיהיה כמו שצריך, תפילין, מזוזות, כל חפצי שמיים. אדם הולך לקנות לבית שלו מקרר או תנור, אז הוא לא בודק, זה פירמה כזאת וזה ככה וזה ככה, הוא בודק. אם אדם לא מבין בתפילין ומזוזות, לכל הפחות שילך אל המומחה, ילך לרב גדול שבקי ויודע שיכוון אותו איך לקנות. ולי זה איך אפשר. אחד פעם אמר לי, ראיתי איזה תפילין ככה עם פלומבה כזאת, כתוב, כן? אמרתי לו, תשמע, זה לא נראה רציני התפילין האלו. כמה עלה לך? הוא אומר לי, $200. אמרתי לו, תשמע, אני מציע לך לבדוק את זה. הוא אומר לו, בשביל מה? אם זה פסול, העבירה על מי שמכר לי את זה. ככה, לא פחות ולא יותר. אם זה פסול, העבירה עליו. יש גם אנשים שאותו דבר אומרים לגבי איסורי מאכלות. כתוב כשר, אם זה לא כשר, העבירה על הרבנות. ככה, העבירה על הרבנות. אם ייתנו להם אוכל מקולקל, והם יקבלו כאב בטן ויקחו אותם לחדר מיון, כאבים נוראים, הם יגידו, לא אכפת לי, העבירה עליו, על מי שמכר לי. כן, אבל אתה טיפש ששילם כסף וקיבל אוכל מקולקל. אז למה כשמדובר בחפצי שמיים, אתה מסלק את האחריות מעליך, אתה אומר העבירה עליו. ובכן רבותיי, זו נקודה מאוד מאוד חשובה, שאנחנו צריכים לקחת לתשומת ליבנו. שימו לב על הנשמה, כתוב בפיוט, שימו לב על הנשמה, לשים בראש, להציב בראש
את הנשמה, את התורה הקדושה. אנחנו מוקפים עכשיו, רבותיי, בגזרות נוראות. אנחנו רואים איך שמתעללים בעולם התורה, בישיבות. אנחנו עכשיו לא מדברים עליהם, לכל אלה שרודפים אותנו. אנחנו עכשיו צריכים להסתכל על עצמנו ולחשוב, אבל אשמים אנחנו. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לחשוב, אם באמת אנחנו היינו שמים את התורה בראש, הרי אצלם מה קורה? אצלם הם מדברים על שוויון בנטל, התורה זה בסוף בסוף. הם רוצים לעשות חוק שמי שלומד תורה הוא פושע פלילי, לא פחות ולא יותר. מדינת היהודים קובעת לחוק שמי שלומד תורה הוא פושע. לא יאומן כי יסופר. אז מה אנחנו צריכים בתגובה לעשות? בדיוק להפך. אנחנו צריכים לשבת ולחשוב לעצמנו. קודם כל, לא לחפש תירוצים. אנחנו לא צריכים תירוצים. אנחנו מאמינים בדרך שלנו. לצערנו הרב, כשכל הזמן יש תעמולה, אז מגיעים למצב של ונהי בעינינו כחגבים. אנחנו נרתעים מהתעמולה הזאת. לא להירתע מהתעמולה שלהם, אלא להפך. ולחשוב, הם רוצים לשים את התורה חס ושלום בסוף, אנחנו צריכים להציב את התורה בהתחלה. כל אחד מאיתנו צריך לקבל על עצמו עול תורה. הוא קם בבוקר, הוא הולך להתפלל. מה הוא עושה אחרי התפילה? הוא קובע עיתים לתורה. הוא יושב ולומד תורה. הוא מתפלל כמו שצריך. הוא מקיים מצוות כמו שצריך. שם דגש על המצוות. שם לב על הנשמה שלו. לפני שהוא שם לב על הגוף, הרי חז"ל אומרים שאסור לאכול לפני התפילה. לא תאכלו על הדם. לא תאכלו קודם שתתפללו על דמכם. יש כמה ראשונים שסוברים שזה איסור דאורייתא. עד כדי כך. למה? אנחנו מציבים, קודם כל, הדבר הראשון שאנחנו עושים, איך מתחילים את היום? עם תורה, עם תפילה, ברכות, עבודת השם. שימו לב על הנשמה, רבותיי. אנחנו נשים את הלב שלנו, את עיקר ההתעניינות שלנו בתורה הקדושה ובעבודת השם יתברך. אם אנחנו כולנו נעשה את זה, אז לא צריך לפחד משום דבר. בעזרת השם יתבטלו מעלינו כל גזרות קשות ורעות. רבי חנניה